סמך אשדוד חוזר צמד הבלמים גדי ברומר ומרקו בלבול. אופיר חיים מציין הופעת בכורה העונה בהרכב הראשון. בניגוד למה שרבים חושבים, שמו הוא אלק. ניל"ש ובסיבוב הקודם הוא היה זה שכבש את שער הניצחון של אשדוד מול מכבי תל אביב, קבוצתו הקודמת בארץ. עוד בהרכב אשדוד מירוסלב נמץ, גיבור הניצחון על הפועל כפר סבא, וכן ברוך דגו שהתגייס השבוע לצה"ל. להגנת מכבי תל אביב חוזרים גם גדי ברומר וגם מרקו בלבול שהחמיצו את משחק ההפסד בשבוע שעבר מול מכבי נתניה. מחליפים את ג'פרי ישי ומייקל אמינלוק שכבר בהתקפה הראשונה אין שם נבדל, אבל קקה שיוצא טוב, הוא מרחיק לקרן. גיא צרפתי לוקח את כדור הקרן עבור מכבי תל אביב, קוביקה עם הנגיחה גבוה. באופן מאוד לא שגרתי, הספסל של מכבי תל אביב היום ממוקם בחלק הרחוק של חדרי הלבשה, בניגוד למה שקורה בדרך כלל במשחקים הביתיים של הקבוצה, וזאת במטרה לברוח כמה שיותר מאוהדי הקבוצה שאינם מרוצים ממצב הקבוצה. מצב מעניין למכבי תל אביב עם העבירה הזו של גל פיבח על אנג'י קוביקה. כדור חופשי זכות מכבי תל אביב, ובזמן שהחומה של אשדוד מסתדרת בא בדינסקי ושולח את הפצצה הזו. 1-0 למכבי תל אביב בדקה 15. גיא צרפתי הפעם בתפקיד המבשל, ודזינסקי לפני שחזן בא לסגור את הביתה שולח כדור מדויק ולקקה שאין שום סיכוי. יופי של שער, שער שמרגיע מאוד את האוהדים המתוסכלים האלה של מכבי תל אביב. אשדוד הולכת על נמץ, דגו מעביר את המסירה ימינה לאלקריף. נמץ מקבל את הכדור ברחבה עם השמירה של בלבול, מסתובב, תבוא עכשיו הבעיטה אל הפינה. 1-1 מירוסלב נמץ, הוא עשה את זה בשבוע שעבר מול הפועל כפר סבא, הוא עושה זאת גם הפעם. 10 דקות לפני סיום המחצית הראשונה, נמץ החלוץ הסלובקי מקבל את הכדור, מסתובב מצוין, ועם השמירה של בלבול מוצא את הפינה הפנויה בשער של שטראובר. ושוב הקהל של מכבי תל אביב, אוהדי הקבוצה, מביעים את מחאתם, הפעם אפשר לומר בצדק. חזן, דגו מלפנים, המסירה הזו הולכת למירו כהן בצד שמאל. הנה באה הגבהה לא טובה, ובן דיין לא מסתדר גם עם זה. עוד בעיטה והכדור יוצא לקרן. וזו השריקה האחרונה של עמית קליין במחצית הזו, 1-1. את אוהדי מכבי תל אביב לא מעניין שמאמן הקבוצה אברהם גנץ בא חולה למשחק, הם רוצים לראות תוצאות, וכאן בינתיים לא מספק להם את מה שהם רוצים. גנץ יורד לחדר ההלבשה שברקע מושמעות קריאות מאוד לא נעימות לעברו. אולי עכשיו אדרי יעשה משהו. קוביקה מושך את הכדור למרכז, וזוהי קרן למכבי תל אביב. כדור שעולה לרחבה של קקה, שהנגיחה עדיפה אחת, זה עדיין לא הסתיים, ועוד הרחקה לקרן. המצב המסוכן ביותר עד עכשיו במחצית השנייה, דדי בן דיין מלחיץ את הגנת אשדוד. קוביקה, פיבח לידו, קוביקה מעביר עכשיו ימינה, ביטון, חלפון, עיבוד הכדור הזה של מכבי תל אביב, המתפרצת של אשדוד, רק נמץ למעלה, עכשיו גם דגו מצטרף, חזן 3 מול 2, דגו נכנס לרחבה, בועט, מבקיע ומפתיע. בניגוד גמור למהלך המשחק, אשדוד מוליכה כאן 2-1. חזן מוליך את המתפרצת הזו, המסירה שלו מגיעה לדגו שהולך עד הסוף. מסירה נהדרת של חזן עם הבישול השלישי שלו העונה, ודגו בלי לחשוב הרבה בועט חזק ומדויק. חלפון עם כדור החוץ עבור מכבי תל אביב.
והפעם קליין נותן כדור עונשין לקבוצה המארחת. האם הייתה שם נגיעת יד של נמץ? גם פיבח שואל מה עשיתי. חלפון עם המסירה, ראו עכשיו את הקפיצה של קוביקה והיד של מירוסלב נמץ. הפעם תורו של אדרי לקחת את הבעיטה וגם הוא מחטיא. עוד מבט על הבעיטה של אדרי שמחפש את הפינה הימנית של קקה שקורא נכון את הבעיטה של קשר מכבי תל אביב. כפיר אדרי לא הצליח לכבוש את שערו השלישי העונה. עכשיו קוביקה אולי ינסה לשנות את המצב בבעיטה טובה. קקש מנסה פעם אחת עם העדיפה הזו וההמשך החוצה. דדי בן דיין ממצב נוח מאוד מצליח להחטיא. הנה התגובה נהדרת של קקש ובן דיין מגיע ראשון אל הכדור, מכין לעצמו את הבעיטה הזו. לא מספיק מדויק. זהו קוביקה מול 3 שחקנים. קוביקה לא יכול לעשות הרבה אם הוא לא מקבל עזרה. נילש מעביר טוב. עכשיו הכדור נכנס פנימה והיציאה של שטראובר שעודף מצוין. אברהם גנט יודע שהוא צפוי לעבור שבוע קשה נוסף. עוד התקפה של אשדוד עם חזן. זהו המחליף, אלפסי. נמץ יצא, אז עכשיו לאשדוד יש רק את זריאן בהתקפה. וזה מצב מסוכן, זה יכול לסגור את המשחק. שטראובר מחוץ לשער. שטראובר מציל כמו גדול. רק זה היה חסר למכבי תל אביב, 3-1. הנה הבעיטה של יוסי אופיר שעלה כמחליף. כדור שפוגע בבלבול, אבל שטראובר באינסטינקט מצוין, עודף לקרן. והנה השריקה האחרונה של עמית קליין, החגיגה האשדודית. יוני הרציקוביץ' יצטרך לתת הסברים גם השבוע לכל אשר מתרחש בקבוצה שלו. אברהם גרנט יורד אל חדרי ההלבשה, תחת ליווי משטרתי למעט אוהדי מכבי תל אביב שנשארו כאן. מביעים את דעתם עליו. הם בהחלט לא מרוצים ממה שקורה בקבוצה הזו. הם רוצים לראות שינוי, הם לא מקבלים את השינוי. ועל זה הם רועמים. הדברים קורים ממש בניגוד לכל היגיון. אין לי אפילו הסבר יותר מדי לדברים האלה. פותחים את המשחק טוב, מבקיעים שער. ממשיכים לשחק בעדיפות על היריב, ובסופו של תהליך אנחנו מקבלים לקראת סוף המחצית גול. פותחים את המחצית השנייה שוב טוב, בלחץ טוב, כדורגל טוב, ואז בניגוד לשוב לכל האירועים אנחנו סופגים שער. כנראה שהקבוצה לחוצה, הפעולות לא מתבצעות בקלילות, עקב מה שקרה בשבוע האחרון, וחבל, כי כדורגל צריך לדעת לתפקד גם תחת לחץ. אני חושב שהיינו הרבה יותר נחושים מהם. אני יכול להבין את המצב שלהם, הם בלחץ ענק. אנחנו היינו במצב הזה לפני שבועיים ימים. אני יודע מה זה לתפקד בלחץ הזה. אני מאחל מכל הלב למכבי תל אביב שיצאו מזה כמה שיותר מהר. את האמת, באתי ושמעתי יש. זהו, לא ראיתי את הכדור בשער. הסתובבתי הסתכלתי רק לשמיים. אנחנו עושים את מה שעושים בכל קבוצה שמכבדת את עצמה. אנחנו מפיקים לקחים והולכים קדימה. זאת אומרת שאתה מאמין שאתה והצוות המקצועי יכולים להוציא את מכבי מהלחץ ומהבוץ. כן. על השאלה הזאת... ויקטור פאצ'ה הוא אומנם מלך השערים של בית"ר ירושלים עם 5 כיבושים, אבל זה לא מונע ממנו להיות שנוא האוהדים. בבית"ר אומרים כל הזמן שמחפשים חלוץ חדש, אבל חברים, אולי הגיע הזמן שניר סביליה יתחיל להבקיע. בהרכב שמציב אוחנה אין הרבה חדש. יוסי אבוקסיס הסובל משבר חלקי בבוהן רגלו הימנית וכמעט ולא התאמן השבוע, בכל זאת משחק עם זריקה. תמה שנדור חוזר לאחר שנעדר משני המשחקים האחרונים, ופאצ'ה כרגיל באחרונה על הספסל. מכבי פתח תקווה שניצחה ב4 משחקי האחרונים, וזה כולל את מכבי תל אביב והפועל חיפה. סמי דניאל מהתגליות של העונה הזו נהדר ושל צהובים, ותומר בן יוסף יפתח במקומו. גם דרגן טאדיץ' חוזר להרכב, אבל כמובן כל העיניים יוזנו להתקפה. זו הכוללת את אסי טובי עם 14 שערים ושי הולצמן שכבש 5 בשלושת המשחקים האחרונים.
העבירה הייתה של הולצמן, בית"ר מנסה לצאת מהר, אבל אבוקסיס שוגה שם, אין נבדל, הנה ההזדמנות של טובי! אבל קונפיין עוצר, אבל לא כל כך טוב, טובי על הכדור, נופל ברחבה! והולצמן לא מצליח לבעוט, נגיעה נוספת שם הייתה של קונפיין. השחקנים של בית"ר אולי חיכו שם לדגל הנבדל שלא היה. טובי מקבל את הכדור, מלך השערים של הליגה, מכאן הוא כבר הבקיע במצבים כאלה הרבה פעמים. העדיפה של קונפיין לא הכי טובה, הוא רודף אחרי טובי ואולי גם מכשיל אותו. ועכשיו לפני שהולצמן שם את הרגל, קונפיין מציל. והעבר השני, הנה הבעיטה הזאת מרחוק. אבל גם זה הולך החוצה, הניסיון של אסידון. כדור נעדף שם לעברו של דומב. כמעט 25 מטר, אבל 6-7 מטרים מהמסגרת. פתח תקווה משחקת יפה. הכדור הזה הולך למרכז, יש שם שניים, משאירים את זה, לא, זה לא טדיץ', זה יצחק, ועכשיו טדיץ' יכול לבעוט לשער, הוא מעביר למרכז! איזה הצלה גדולה של קונפיין, ויכול להיות שהייתה גם עבירה. הנה המסירה הזו של גיא יצחק, טדיץ' עם כדור הרוחב, הולצמן לעבר הכדור. נתקל בקונפיין, לא ממש עבירה. ופתח תקווה יכולה לצאת לדרך, וזה נראה מבטיח. והכדור של הולצמן, וזה חוזר אל הולצמן, 3 כחולים בתוך הרחבה, 1-0 לפתח תקווה. ומי לא? אסי טובי, השער ה-15 העונה של אסי טובי. הוא עושה את זה לבית"ר עוד פעם. לא תאמינו כמה הרבה אוהדים של מכבי פתח תקווה הגיעו לכאן. הנה הולצמן מקבל את הכדור, מרים את הראש, הוא רואה שם 3 כחולים, אבל הוא רוצה רק את טובי, וטובי מקדים את קחילה ושם את זה ברשת של קונפיין. מכבי פתח תקווה 1, בית"ר ירושלים 0, והשעה הזה מגיע לפתח תקווה, היא פשוט טובה יותר. בית"ר עכשיו יוצאת קדימה, ושום סביליה בנבדל. ניר סביליה מוציא עכשיו באמת את כל התסכול על גולן מלול, ומלול מקבל את הצהוב, וגם סביליה מקבל את הצהוב. שוב אבוקסיס. בית"ר משחקת מסובך, אבל לפחות אבוקסיס מצליח לצפות כדור חופשי. אבוקסיס ברגל ימין, והנה הזדמנות מהשער! 1-1. תמר שנדור עם שער השוויון לבית"ר. השער השלישי העונה של שנדור. כדור מדויק של אבוקסיס, ושנדור מצליח לנגוח מ5 מטר מעל גולן מלול, למרות הידיים הארוכות שלו. מי ששם לא מצליח לשמור את שנדור הוא עידן מליחי, שמחמיץ אותו. ושנדור שלא שיחק בשני המשחקים הקודמים. השווה ל1-1. הכדור הזה הולך קדימה, תראו את מלול. אסף קנן לא מתחשב, וכל מיני בקבוקים מתחילים ליפול שם לכיוון של השופט. הכדור הגיע שם אל המר, שימו לב, מלול עומד ולא זז, המר נכנס בו, כך זה נראה. לא נראה שיש כאן עבירה. כדור ארוך מאוד שלו, מגיע לשי הולצמן, הוא כבר בתוך הרחבה. וזאת עבירה. אין בכלל ספק, הוא לקח את הרגל של הולצמן. שמוליק לוי. באמת. וזה היה קרוב. תומר בן יוסף עולה טוב לכדור הזה, אבל...
בפתח תקווה יכול לצאת להתקפה מהירה. הולצמן, לא בנבדל. טובי מתחיל לרוץ עכשיו פנימה. הולצמן אולי ינסה לעשות את זה לבד. הולצמן, עדיין זה שלו. הולצמן בועט, והכדור לקורה. איזה מבצע של שי הולצמן ואיזה חוסר מזל. הולצמן בכושר טוב, הוא יודע את זה, הוא חם, הוא מצליח לעבור את טטיאק בלי בעיה. גם אבוקסיס נופל שדוד לרגליו, והנגיעה הקלילה הזאת של קולפיין שולחת את הכדור לקורה במקום שהיא תיכנס לרשת. אני מעריך שאם קולפיין לא היה נוגע, זה היה נכנס. והנה הזדמנות של סביליה! פנדל! לא, אין כלום! אין כלום! אסף קנן אומר לסביליה קומקום, גם בפעם הראשונה, גם בפעם השנייה. ויקטור פאצ'ה נכנס על חשבונו של אישטוון המר, ואני לא בטוח שכל האוהדים של בית"ר מקבלים את החילוף הזה. אולי את הכניסה של פאצ'ה, פחות את היציאה של המר. יוסי אבוקסיס מגביה את הקרן ברגל ימין, כדור לפינה הקרובה והזדמנות של עטר להפציץ. איזה הצלה של מלול. עטר לא עשה כלום כמעט במשחק עד הרגע הזה, וזה עטר. אבוקסיס מחליף צדדים, הוא מרים את הקרן גם מהצד השמאלי. ואיפה מלול? ואיפה הכדור? מחוץ למסגרת. אוי אוי אוי. ויקטור פאצ'ה רוצה שער שישי. אבוקסיס נשאר באגף הימני, כדור רוחב טוב, ועוד החמצה של פאצ'ה. כדור רוחב טוב מאוד של אבוקסיס. ויקטור פאצ'ה הולך אל הכדור הזה שבא נמוך מדי אולי, ואין נבדל. טובי במרכז, מחכה לעוד כדור של הולצמן. הולצמן עושה את המעבר, וגיא יכול לבעוט. איזו החמצה, איזו החמצה. זו ההזדמנות לבית"ר לצאת המתפרצת. כדור ארוך לכיוונו של סביליה, וסביליה מגיע, אולי בעזרת היד, מופל מאחור. ומה יעשה עכשיו אסף קינן? כרטיס אדום. תומר בן יוסף רודף אחרי סביליה, דוחף אותו מאחור. סביליה היה בדרך אל השער, ואסף קינן מוציא בצדק את האדום. סביליה, העבירה של צופי. אבוקסיס, כדור גובה שלו קודם, מביא לשער, והנה שער נוסף. 2-1 לבית"ר. אסי דום. אבוקסיס מגביה. כדור שהולך לצד השני. חילה נוגח. ואני חושב שבכל זאת זה שער של דום, אבל נצטרך לקבל את הזווית הנוספת. תראו את הכניסה של חילה מאחור. כן, השער שייך לאסי דום, אבל ללא ספק יש לחילה מניות גדולות מאוד בשער הזה. ואתם זוכרים, אבוקסיס אמר לאהוד חילה, תעלה לפני שהוא בעט, והוא ידע למה. 2-1 לבית"ר. הנה עכשיו הזדמנות לשער נוסף, פאצ'ה ברחבה, מלול על הדשא, עדיין זה של פאצ'ה, סביליה רוצה את הכדור, פאצ'ה מעל המשקוף. לאבוקסיס, מבשל שני השערים, ועכשיו ההזדמנות של עטר ברחבה, עטר, כן! עטר, 3-1, איזה שער נהדר. משחק לא טוב היום של רובן עטר, אבל שער ענק. אבוקסיס בישל את השניים הקודמים בכדורים חופשיים, עכשיו הוא מבשל את זה בכדור חכם. ועטר עובר את מגמה דוב, אולי הבלם הטוב ביותר בארץ, אבל לעטר זה ממש לא מפריע לעבור אותו, להעביר מרגל לרגל, ולהשאיר את מלול עם פעם שלישית כדור ברשת. איזה יופי, רובן עטר. מהרגע שספגנו שער התחלנו באמת לשחק טוב.
היום הראינו כמה מהלכים יפים של כדורגל, כמו שרק בית"ר יודעת. ואני שמח שהצלחנו להפקיע 3 שערים. בשביל הקהל זה נקמה, בשבילנו זה 3 נקודות. בחצי שעה האחרונה באמת הייתה טובה. גם זה שחיכו לנו לשחקן זה עזר לנו. וזהו, אני חושב שבאמת חצי שעה מאוד טובה. אנחנו עכשיו צריכים להגדיל את מספר הדקות הטובות שלנו. אני חושב שלפחות 60 דקות היינו יותר טובים מבית"ר, הגענו להרבה יותר מצבים. ועוד פעם, כשמקבלים 2 שערים במצבים סטטיים בטדי, אי אפשר לצאת בשלום. מילה לשיפוט? אני לא מתייחס. של היגבני יעקובו יענו, והוא יוכל לנסוע לחופשה בבית בניגריה שמח וטוב לב. הוא יצטרך לקבל עזרה וכדורים מהחברים בכפר סבא, שתחסר היום את שומודי ואביגדור המורחקים בגלל צהובים, וגם את ספיר ונצר הפצועים. בהפועל תל אביב העיניים כבר נשואות למשחק בשבוע הבא מול מכבי חיפה. למשחק כאן אפשר אולי להתייחס כאל טיול נעים של שישי אחר הצהריים, אבל בהפועל תל אביב שחסרה היום את תקווה וחרזי הפצועים, מבינים שאלו המשחקים המסוכנים ביותר, והטיול הזה בפארק יכול להפוך בקלילות לסיוט מרחוב העל. בכר עם הפריצה, הייתה שם עבירה, מסמן הכוון אמסלם. הכדור הולך לכיוונו של אוחיון, הכדור הזה מעל השער. הנה שוב הגבהה, הכדור עובר מעל אוחיון, מגיע לבלילי שמכניס את הרגל, אבל הכדור מעל המסגרת. פישונט עכשיו, בלילי רוצה את הכדור, אבל פישונט העדיף לתת את זה אחורה. עכשיו הכדור מגיע לבלילי, רצ'וניצה חיכה לכדור, משהו תקוע במשחק של הפועל תל אביב. עכשיו בלילי יכול להסתובב, עשה את החדירה שלו, והנה בעיטה, והכדור הזה בפנים. 1-0 להפועל תל אביב. על השער הזה חתום יגאל אנטבי. בלילי כאן היה עם הפריצה, כדור ניתז מרגל כפר סבאית. אנטבי היה שם כדי להכניס את הימנית. כדור מדויק, כדור שטוח. סמג'ה לא הצליח להגיע אל הכדור הזה. והפועל תל אביב ביתרון 1-0. עכשיו הכדור הולך לרצ'וניצה. רופניק לא מקבל את הכדור, מי שמקבל אותו הוא סימרוטיץ' שמתחיל עכשיו בדהירה שלו קדימה. מה יעשה סימרוטיץ'? עדיין אין בעיטה, אולי עכשיו אודי. והכדור של אודי הולך לקרן. כדור קצר לסימרוטיץ'. הנה באה בעיטה. הכדור הזה קרוב מאוד מהבעיטה הזו של רצ'וניצה. תגובה טובה של סמג'ה, כדור חזק של רצ'וניצה שהולך אל המסגרת, אבל בעצם פגע שם במשקוף. הנה באה הגבהה לפישונט, דאבל פס יפה, ופישונט מחטיא כאן. דאבל פס יפה מאוד בין אשטבן פישונט לסימרוטיץ'. פישונט נשאר פנוי, אבל השמאלית שלו לא דייקה מספיק. עכשיו כפר סבא רצה קדימה, יעקובו עם הכדור. אברג'יל בא אליו כדי לעזור, מה יעשה יעקובו? עדיין לבד, עכשיו משאיר לאברג'יל. אברג'יל טען שם לנגיעת יד של אחד משחקני תל אביב, אבל יפת אמר לו, הכדור פגע ביד ולא להפך, עוד מעט ננסה לבדוק. והכדור הזה של מאיה הולך החוצה. הנה הכדור שהולך לאברג'יל. יש כאן טענה לנגיעת יד של גרשון. אני לא חושב שגרשון הלך עם היד אל הכדור, הכדור פגע ביד. זה לא חייב שריקה. עכשיו, הפועל תל אביב בעוד הזדמנות מצוינת. מה יעשה בכר? נעביר את זה אחורה. כפיר אודי. עם ההגבהה עד לפישונט. פישונט עכשיו יכול לעשות משהו. עדיין הכדור אצלו. מצא משוועת של אשטבן פישונט, היא לא הראשונה שלו היום. קופל. מעביר אותו טוב עכשיו. טרסליה משחרר את זה ליעקובו ורץ לתוך הרחבה. הכדור מגיע למאיה מהאוויר החוצה. יעקובו רואה אותו פנוי לחלוטין באגף הימני. והבעיטה החוצה.
עכשיו סימרוטיץ' עם הכדור, הוא ילך כאן לבד, סימרוטיץ' עובר, הצלה נהדרת של שאול סמדג'ה, תראו את התנועה המהירה שלו, עוברת בין חיים כמו כלום, ואז משחרר את הבעיטה, וסמדג'ה ככה עם היד מצליח להעיף את הכדור לקרן. מהלך יפה מאוד של סבסטיאן סימרוטיץ'. באחר נותן לרצ'וניצה, סליחה לרופניק, עכשיו זה רצ'וניצה, שוב לרופניק, פישונט מגיע לכדור הזה, עושה טוב את הסיבוב, מה יעשה פישונט? ילך על בעיטה, הנה הבעיטה, עצירה טובה מאוד של סמדג'ה, והרחקה של שם טוב. אישטבן פישונט בבעיטה השלישית, אולי הרביעית שלו, כאן היום למסגרת. גם הפעם סמדג'ה במקום. רצ'וניצה לפישונט. אברי אפק עכשיו עושה את התנועה שלו לתוך הרחבה, הוא בא לכיוונו של פישונט, אבל פישונט מסתבך ומשאיר את הכדור אחורה. עכשיו רצ'וניצה, הנה הבעיטה שלו, הכדור חמק ליד הקורה של שאול סמדג'ה. עכשיו יקובו ואברג'יל, מה יעשה אברג'יל? כן, יש כאן שריקה לבעיטת עונשין מ-11 מטרים, והפועל תל אביב עלולה לשלם עכשיו את מחיר השאננות ומחיר התרדמה ומחיר הזלזול. אברג'יל רץ אל הכדור ובועט מעל השער. אוי, כמה מזל שיש להפועל תל אביב, המון המון מזל. אלון יפת מסיים את המשחק הזה. הפועל תל אביב מנצחת כאן 1-0 קטן שמשאיר את תלת הנקודות, אבל מעלה הרבה סימני שאלה לגבי היכולת של הקבוצה הזו שרוצה השנה לזכות באליפות. אני חושב שגם במשחק הזה היו שתי מחציות שונות. באחת שאנחנו היינו צריכים לגמור ולסיים את המשחק במחצית הראשונה על ידי הבקעת שערים רבים, לפחות 3-4 שערים נוספים מעבר לשער שהפקענו, ואז המשחק אולי הוא היה נראה גם אחרת ולא היה מתפתח כפי שהוא התפתח במחצית השנייה. בדרך של קבוצה ישנם גם עליות וגם מורדות. השאלה היא גם איך אתה עובר את התקופה הזאת. וכרגע הפועל תל אביב היא בתקופה פחות טובה, אבל היא עוברת את זה על הצד הטוב ביותר. אני חושב שהמשחק היה די שקול, ספגנו שער במחצית ראשונה, אבל אני חושב שרוב המחצית השנייה אנחנו שלטנו, הגענו למצבים, אבל זה כדורגל. תשמע, השבוע שעבר הפסדנו בדקה ה-90, השבוע אנחנו לא מצליחים להפקיע פנדל בדקה ה-90, זה כדורגל, זה כואב, אבל אני מאמין שיבואו ימים יותר יפים. תראה, קודם כל התאתי את שביט בעיניים, התאתי אותו, הוא הלך לכיוון השני, אבל פשוט הכנסתי את הרגל לא נכון לכדור. הכנסתי אותו מתחת לכדור יותר מדי, הכדור עלה מעל השער. זה מתסכל מאוד, כי בסך הכל הייתי בטוח שאני אפקע את 3 שנים לא החמצתי פנדל, אני חושב. באמת, השנה אין לי מזל בפנדלים. כנראה שאני אתן לאחד השחקנים לבעוט את הפנדלים מהיום. כן, חסן וניר לוין השאירו את העימות ביניהם מאחור. חסן פתח בהרכב נגד ירושלים, והפועל פתח תקווה שלא ניצחה כבר 3 משחקים לחצה את האורחים כבר מן הפתיחה עם הגבהה של מיכאל זנדברג שנעצרת אצל גולן חרמון ועידן הלל גם יחד. הפועל ירושלים כמעט לא עברה את החצי והצדיקה את מקומה לפני האחרון. כבר בדקה ה-13 משחרר מנור חסן כדור חזק, סריץ' הודף במקום לקלוט, ועידן הלל עושה 1-0 קל ונוח. אלכסנדר סריץ' הוא בדרך כלל התחנה האחרונה של ירושלים. הפעם ביום לא טוב, ההשמטה שלו מאפשרת להלל לכבוש את השער השלישי שלו, העונה. עם האוכל בא התיאבון, ואחרי 2 דקות תוספות בלבד, מכדרר מיכאל זנדברג משמאל. הפעם הוא מגביה לרחבה, ומאפשר לפרקוביץ' לנגוח לקרקע ולרשת, 2-0 לפתח תקווה. זנדברג גובר על מוטי מנחם, בלמי הבירה לא מסתדרים עם פרקוביץ' שכובש את השער השישי שלו העונה, מה שמעלה אותו לראש טבלת כובשי הפועל פתח תקווה. הצהרות של ירושלים באו בצרורות. בדקה ה-20 נותרו האורחים ב10 שחקנים עם הרחקת אמיר גולה בכרטיס צהוב שני. זהו הכרטיס האדום החמישי של ירושלים העונה. פתח תקווה המשיכה במתקפה, הבעיטה של זנדברג נהדפת בהגנה האדומה, והכדור מגיע בסופו של דבר לחסן שכל כך רוצה לכבוש היום, אבל סוחט מסריץ' את הרגע המשובח שלו במשחק.
גרגוריץ' היה מאוד מאוד פעיל מימין. הפעם ההגבהה שלו מגיעה לראש של עידן הלל, זה מוצא את העמוד, וחסן משתלט על הריבאונד, אבל לא יותר. לפתח תקווה לא הייתה בעיה לעצור את ירושלים עוד לפני קו האמצע. אבי יחיאל מתקל מצוין, הכדור מגיע לעידן הלל מימין, הוא מחפש את האופציות שלו, והפעם המשקוף של ירושלים מתערב לטובתה. פתח תקווה חיפשה את ה-3-0, אבל מצאה קורה שלישית מראשו של אבי יחיאל, קרוב כל כך לשער הבכורה שלו. המגמה נמשכה גם במחצית השנייה, פתח תקווה תוקפת, ירושלים מתגוננת, זמברג מוצא את המחליף ג'וקיץ', הכדור שלו החוצה. ירושלים לא השיגה ניצחון זה 6 משחקים, היא סגרה את המשחק, ופרקוביץ' שחיפש פרצה לא הצליח לעבור את חומת סאריץ'. בדקה ה-63 יצאה גם ירושלים להתקפה משלה, ביוזמת 2 מחליפים. לאחר חילופי מסירות עם קרילובס, מוצא שלי אבודיב גם את שי אהרון, שמתנער מבלמי פתח תקווה ובועט לרשת. 2-1. 3 מגינים מקומיים לא מצליחים למנוע את הבעיטה מהאהרון, הכובש את שערו הרביעי העונה, ומחזיר את ירושלים למשחק שבו היא כמעט לא הייתה קיימת. הדקה ה-79 הדגישה את מצבו העגום של סאריץ' היום. שוער ירושלים מנסה להפגין כישורים של שחקן שדה, ועידן הלל כמעט חוטף לו את הכדור. 4 דקות לסיום, אזלו התקוות של ירושלים. גרגוריץ' מגביה מימין, סאריץ' תופס אוויר, ופרקוביץ' בשער נגיחה שני סוגר עניין. 3-1 לפתח תקווה. סאריץ' וסולובנקו מפספסים את הכדור, ופרקוביץ' משלים צמד ב7 שערים העונה. פתח תקווה רצתה לנצל את המומנטום ולמחוץ, פרקוביץ' רצה 3 שער, אבל הבעיטה של הקרואטיה המצוין הפעם משאירה את לוח התוצאות בעינו. גם המהלך האחרון במשחק היה שייך לפרקוביץ', אלא שהפעם הוא השאיר את מלאכת הבעיטה למחליף יוסי רוזן, שלצערו הרב חיכה דווקא את הניסיון האחרון של מורו ורבו. זה לא הפריע לפתח תקווה ולניר לוין לסיים את המשחק הקל הזה עם חזרה למסלול הניצחונות. היה חשוב, אחרי 3 משחקים שבהם השגנו רק נקודה אחת, היה חשוב שננצח, שנחזור בחזרה למאבק למעלה, ושנקבל את הביטחון שלנו בחזרה. לפתוח דקה 15 בפיגור של 2 שערים, שני שערים שאסור לשוער לספוג שערים כאלה. לאחר מכן נשארנו עם 10 שחקנים, ובסוף באמת שהייתה את התחושה שאנחנו הנה הולכים להשוות ולחזור עם 10 שחקנים מול קבוצה טובה מאוד לטעמי. ספגנו את השער השלישי, ואז כבר החבר'ה נשבעו. כן, אחרי פרישתו של שולי גילארדי נותר קובי שלו השוער הבכיר היחיד בהרצליה, שגם התחזקה לקראת המשחק בראשון בחלוץ הברזילאי סנטוס סיירו, ששיחק אצלה לפני 2 שנתיים. ראשון בכתום ניצלה את היעדרו של איציק זוהר שאפילו לא התלבש, ואת הישיבה על הספסל של שלו הייתה דומיננטית מן הפתיחה. ובדקה 14 היתרון האיכותי של ראשון הגיע לידי ביטוי גם בתוצאה. ההגבהה של קפטה מגיעה לראש של משה סבג, שלו עודף לא טוב, אמיר נוסבאום מנצל את המהומה וקובע 1-0 לראשון. קובי שלו התקשה להחליט אם לצאת אל הכדור, ההגנה ההרצליאנית פשוט עומדת, ומי שנהנים מכל זה הם ראשון לציון ואמיר נוסבאום שכובש את שערו השני תוך 2 משחקים. אולי בראשון מצאו את הפתרון לבעיית המבקיע. 8 דקות מאוחר יותר מפגין פטריק אובאיה התלהבות יתר. זה מתחיל בתיקול חזק על הברזילאי סיירו וממשיך עם אותה אגרסיביות בעבירה על ליאור אסולין. השופט דני קורן שולף את הכרטיס הצהוב לניגרי. הלחץ של ראשון נמשך, קפטה הגביע קרן משמאל ודאודה נגח באקרובטיות למשקוף. עדיין 1-0. דאודה התמקם מצוין, אבל המשקוף היה שם עבור הרצליה. המצב ההתקפי הראשון עליו הגיע הרצליה במחצית היה בדקה ה-37, אבל גם הבעיטה של אולג נדודה לא גרמה לסגי שטראוס להזיע, וגם לא לאלישע לוי. 3 דקות לסיום המחצית התחיל סגי שטראוס מהלך מצוין של ראשון. הכדור הארוך הגיע לאבי פיטוסי שללא הפרעה התקדם באגף הימני. פיטוסי מסר כדור מדויק לקפטה, קובי שלו תרם את הטעות השבועית שלו, 2-0 לראשון. מהלך של 3 נגיעות ושער שני לראשון. כדור ששלו היה חייב לקחת, אבל במקום זה קפטה חוזר לכבוש אחרי בצורת שהתחילה ב13 במחזור החמישי. דקה 42, 2-0 לראשון. ראשון מעודדת מהתוצאה המשיכה לתקוף והאורחת הסתגרה בהגנה. נוסבאום הגביע משמאל ומשה סבג פספס הזדמנות להגדיל את התוצאה, 2-0 לראשון במחצית.
בפתיחת המחצית השנייה שלח אלי דריקס את סטפן שלוי למערכה במקומו של אלון אופיר, בתקווה שייצור שינוי. בראשון לא התרשמו מהחילוף, ב6 דקות אחר כך, הגבהה של פיטוסי מימין ומשה סבג בנגיעה אחת רכה, כובש שער. דקה 51 וזה 3-0. ההגנה של הרצליה ממשיכה לעמוד ולהסתכל על שחקני ראשון, שלראשונה העונה מבקיעים 3 שערים בבית. סיבה טובה לנשיקות. וכשהמשחק מבחינתה של הרצליה כבר נראה אבוד, היא התחילה לתקוף. ליאור אסולין בחן את שטראוס מרחוק, השוער הגיב לא טוב וסנטו סיירו הרשיט מקרוב. שער בכורה לחלוץ הברזילאי, דקה 58, 3-1. סגי שטראוס ירד לא טוב לכדור של אסולין, וסיירו לא התקשה להעביר לו את הכדור בין הרגליים. להרצליה יש הרבה ציפיות משובו של הברזילאי. אבל למרות השער, דריקס במשחקו הרביעי כמאמן לא יכול היה להיות רגוע, כי הרצליה המשיכה להיכשל בביצוע מהלכים פשוטים. בדקה 65 ניסה קפטה בביתה מצוינת להשיג שער רביעי, אבל הפעם קובישה לא היה לגמרי מוכן. הרצליה מצידה חיפשה שער שיחזיר אותה למשחק. בדקה 71 מצא שלוי את מרוסיץ' בתוך הרחבה, החלוץ הסלובני אמנם כבש, אבל הכוון הרים את הדגל לנבדל, ודני קורן פסל את השער. מרוסיץ' אכן עמד מאחורי ההגנה כששלוי מסר לו את הכדור. השריקה לנבדל הייתה מוצדקת לחלוטין, התוצאה עדיין 3-1 לראשון. 3 דקות לסיום, המשיך הראשון לנצל את החולשה של הגנת הרצליה. מרציאנו מצא מצוין את המחליף רמי גלם, שממטרים ספורים בעד גבוה לשמיים. למרות זאת, ראשון יכלה סוף סוף לחגוג ניצחון ראשון בבית העונה, 3-1. אני לא בלחץ, שלא תבינו לא נכון. נכון, אנחנו נראים בזוועה, אבל אני מאמין בקבוצה בכל זאת, ואנחנו לא נרד ליגה. ידענו לעשות אותו קל, כבשנו מהר, לא נלחצנו, המשכנו לשחק בשקט ולהשיג את הניצחון שהיה מאוד דרוש לנו. נברסקין אמר כאן ש... סלם מחכה לרוסו שיבוא שמאלה. רוסו. יש 4 שחקנים שמכבי נתניה בין רוסו לבין השחקן הכי קרוב לזה מיליקו! ומיליקו לוקח את הבינתה, ושיינזינגר לוקח את הכדור וחוטף גם מהרגל של אורן ניסים, ואורן ניסים גם חוטף מגלם, ומאיר לוי כבר שם עם הצהוב. רוסו מרים את הראש ורואה את אמסלם שמגיע מאחוריו. אמסלם שוב לרוסו. רוסו הולך עכשיו, יש תורג'מן! וזה הולך החוצה! אם רוסו ישחק כל הערב כמו שרוסו יודע לשחק, הפועל חיפה תנצח. 2 מהלכים יפים של רוסו, שניהם כמעט מסתיימים בשערים. רוסו מגיע אל הכדור הזה, מילנקו נשאר על הדשא, והנה ההזדמנות להפועל חיפה, תורג'מן! שער! 1-0 להפועל חיפה, ההגנה של מכבי נתניה עמדה והסתכלה על הכוון, אבל הדגל היה למטה, ותורג'מן שלא כבש בשני המשחקים האחרונים, חוזר לכבוש ורושם את מספר 8 שלו העונה להפועל חיפה. הנה המסירה, יופי של מסירה, כמובן שנגדל אין, תזמון מצוין, החלטה טובה של הכוון. שמו של הכוון בצד השני הוא דוד מלכה, שמו של הכובש אמיר תורג'מן. 1-0 להפועל חיפה. סוויטי עושה את גלם, גלם יגיע אל הכדור הזה והוא מוריד אותו. זה הכדור נוחת בפנים, זהו שער עצמי! נדמה לי שזהו אלון חלפון שנגע שם בכדור והכניס אותו פנימה. אני לא בטוח שזאת הייתה הכוונה המושלמת של גלם שניסה למצוא את אחד החברים שלו, אבל תראו איך הכדור פוגע בראש של חלפון, מטעה את דודו עוואט וזה נכנס פנימה. שוויון 1, שער עצמי של אלון חלפון. זה רץ לבד מול חלפון ואין לו שום סיכוי. ועכשיו אוליאנו, טוב מאוד לרוסו. אורן ניסים מגיע לכדור הזה, גם טלקר, ושיינזינגר מוציא, שוב טלקר, לצד השני, גלם עם ההרחקה.
ומכבי נתניה נחלצת כאן מספיגה בתוספת הזמן. רוסו על הדשא, וזוהי שריקה לעבירה של כהן, כן, של סבן, מספר 5. שני מהלכים יפים היו לו לרוסו במחצית הראשונה, בינתיים עוד לא ראינו ממנו אחד כזה במחצית השנייה. אולי זה יבוא מהבעיטה החופשית. רוסו! ו2-1! טעות איומה של שיינזינגר. ותורג'מן עם השני שלו הערב. שיינזינגר מבשל שער לתורג'מן. עם הפועל חיפה, עם מכבי נתניה השקטה משער עצמי. הרי שבמידה מסוימת שיינזינגר מחזיר. כך לא משמיטים כדור. זה כדור ששוער צריך לקחת, אבל שיינזינגר טועה. ומי שמנצל היטב את הטעות הוא תורג'מן. 2-1. דהן מנסה לחלץ את הכדור. סבן, סודר והרחקה של שלח. אוליאנוב לא מגיע לכדור, שוב דהן. וילנר, אמסלם עליו. וילנר רוצה את סודר, סודר עושה את הסיבוב! והצלה של דודו עוואד, כמעט שוויון. סיבוב יוצא מן הכלל של דארקו סודר. מקבל את הכדור מווילנר, עוצר אותו מצוין, משאיר את שלח מאחור, אבל לא את עוואד. ומצטרף עכשיו גם זביטי, בדש, מתחמק מאוליאנוב בדש. ובסופו של דבר מגיע אמסלם, אבל הכדור עדיין בשליטה של מכבי נתניה, והוואט מציל את הפועל חיפה. בעיטה של רונן בדש, השחקן הכי טרי על המגרש, ודודו עוואט, שוב האיש האחרון והטוב בחלק האחורי של הפועל חיפה. רוסו. אין כאן נבדל, והנה ההתעלמות של עופר שטרית מול היציאה של שייזינגר, שמצליח לשים את הרגל בסופו של דבר, ותורג'מן מנסה להקפיץ מעל שייזינגר. טלקר מקבל את הכדור, טלקר צריך לעשות 3-1. לא! גם זה לא נשמע. עופר שטרית, אבל טלקר היה צריך לבעוט לשער. שייזינגר עומד על קו האמצע. אם כבר על קו האמצע, לך קדימה, אולי תעזור לחבר'ה שלך להבקיע. סודר לוקח את הכדור, וזה כמעט נכנע. הייתה שם נגיעה של אחד משחקני חיפה, עוואט אמר אני לא לוקח את זה, ולמזלו זה פספס את המסגרת. תשמעי, זו קבוצה אלופה, אין מאיפה הלחץ, יש לחץ, לחץ קיים מלמעלה, מהאוהדים, מההנהלה, מהצוות המקצועי לתוצאות, לא תמיד הלחץ הזה הוא מתפרש כלחץ שלילי, לפעמים זה לחץ חיובי, במקרה הזה אני חושב לחץ שלילי. אוחנה, ואוחנה מתחיל לרוץ לקו יפה, כדור רוחב, חושב פינה! אלי אוחנה שכבש את השער הראשון, הכין עכשיו מצב מצוין למשה סיני, כדור רוחב מצויק אל הרגל, סיני כפף בנפטרת והכדור בפנים. זה 3-0. אמסלם הביא כדור לא טוב ויעקב כהן החזיר אותו לעמיגה, הקפאת כדור של עמיגה, מי נמצא שם? שער יוצא מן הגל של משה שוויצר. שער נדיר ביופיו של משה שוויצר. דוד עמיגה הרים כדור מצוין, משה שוויצר ללא היסוס בחלום 5 דקות ראשונות למשחק הזה. מכבי תל אביב ביתרון יפה מאוד לאחר שער נדיר ביופיו של קשר הקבוצה משה שוויצר. איזו מסירה יפה לשלוי, וזו עבירה של מדיר, אבל שלוי מקבל ליתרון. אלי אוחנה מקפיץ ועובר קדימה, אם זה יהיה שער, זה יהיה שער גדול. אוחנה ברגל ימין, כן! הללויה לאלי אוחנה. הנה כאן שלוי, הוכשר על ידי מדיר, הכדור נשאר של בית"ר, שלוי מתאושש, מחליק את הכדור. ועכשיו תראו את סניור אוחנה עם הרגל השמאלית. עכשיו זה יבוא עם הרגל הימנית, כי אין לו ברירה.
מקבל את היתרון ובנין בועט פנימה! שער יותר יפה מהשער הקודם שהיה יותר יפה מהשער הקודם שהיה יותר יפה מהקודם. תראו את הטיל הזה של טל בנין. מה תגידו על זה? שפיגלר, שולח את מחמד. מחמד עדיין עם הכדור. הוא הטעה את דוד ספיבק בתוך דקה אחת. 2-0. עודד מחמד כבש עד היום 15 שערים. עכשיו שערו ה-19. צריך להביא את הכדור שלו עד רומן פץ. ופץ בועט. איזה שער! רומן פץ! רגל שמאל האיומה של רומן פץ מאוקראינה. תראו אותו עוצר את הכדור. איזה טיל! יחיאל ששומר עליו. טיל את הכדור שלו טוב. והכדור הזה בפנים! אבי נימני! שער יוצא מן הכלל של אבי נימני. הנה כאן הקפצה אחת, ומהאוויר, הכדור מסתובב הצידה והס עומד ומסתכל. שער יוצא מן הכלל של אבי נימני, שמחבר על ההקפצה שלו קודם, בגדול. של חיפה, תפסיס, מצביע לאתר. ראובן עטר השתלט, מספרת יפהפייה, ואיזה שער נפלא לראובן עטר. על הכישרון של עטר אין ויכוח, השער הנפלא הזה שלו מעורר הערכה והתפעלות אפילו בקרב הקהל הירושלמי הקנאי שעמד ומחא כפיים לעטר. פתאום היו המון אנשים, היה לנו טוב והיה לנו רע, כמעט חשבנו כבר לחזור חזרה, אז תגידו לי למה הכל קורה דווקא לי, ומה שהולך פה אולי זה לא בשבילי. באנו קצת לשבת בשמש, אז דווקא הופיע הצל. היה לנו טוב והיה לנו רע, כמעט חשבנו כבר לחזור חזרה, אז תגידו לי למה הכל קורה דווקא לי, ומה שהולך פה אולי זה לא בשבילי. אורי היפה מדליק לו מדורה, למה לא לשרוף, למה לא? למה זה בא לו, למה זה בא לי, למה, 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 די. אולי הם רק סתם, שיש להם דם, וגם אולי זה כבר הגיע הזמן שתגידו לי למה הכל קורה דווקא לי, ומה שהולך פה אולי זה לא בשבילי, ומה שהולך פה אולי זה לא בשבילי. זה טוב. ומסירה כפולה, כמו שצריך, זה מסוכן, של טאוטס, עדיין, כדור הרוחב, עדיין לא נגמר, עדיין לא נגמר, קלשצ'נקו, עכשיו גחוגידזה, ונגר, וגחוגידזה עושה את העבירה, אומר חיימוביץ' לא עוצר את ההתקפה. כדור מגיע לעופר לוי, מתפנה יפה ימינה. עכשיו הוא רוצה לעצמו מקדמה קצת ארוכה, וזה מגיע לחזי שירזי, והכדור פוגע ברשתו, ולא נכנס. זה היה הכי קרוב שקרוב יכול להיות קרוב. ששון עושה כאן עבירה ומקבל צהוב, ויש לו כבר צהוב אחד, וששון מסיים את המשחק בכרטיס אדום.
תישאר עכשיו ב9 שחקנים, כי שווגר הולך לחדר ההלבשה עם צהוב שני. עופר לוי ולהכניס את הכדור הזה מהר, לא מצליח לעשות את זה, אבל עכשיו מגיע מדר וחוטף, מדר נכנס פנימה, הנה הרוחב, הנה הזדמנות לשער, והכדור בחוץ! זה היה ביצ'ניץ' בהזדמנות בלתי חוזרת מול שער ריק. תראו את מדר, מה הוא עושה כאן, עובר את איבנוב, מגיע למסירת הרוחב, ביצ'ניץ', תשים אותו בפנים, שם אותו בחוץ. דודרטס, בנאדו, נגר, נעשה בעיטה, נגר, איזה שער מדהים! שוטי נגר! תגידו לא כוחות? נכון, אבל בכל זאת בעיטה כזו, מטווח כזה, לפינה הרחוקה, פשוט שער גדול. עכשיו מקבל קטן, ננסה להעביר לקלשנקו, בין שניים וקשה לו. מגיע קלשנקו בכל זאת, הכדור של בז'צ'ק, וזה יהיה שער של בניון. ו2-0. בני יהודה נפרק ללא תנאי, כי פשוט חסרים לשחקנים והפס הכוח. היום אם הייתי אוהד מכבי חיפה, הייתי מתבייש לשיר להם שירים היום, מה שהיה היום במגרש. אני חושב שהמשחק היה עד בערך 25 דקות לסוף. היינו צריכים פה בחצי השני להבקיע מינימום 2-3 שערים. גולים של 1,000,000%, שאני לא יודע אם יש אוהד, אם היה מחמיץ את המצב של בישניץ'. המשחק לא דפק כהלכה, ואני חושב שכמה שחקני מפתח זכו לשמירה אגרסיבית, וזה דבר טבעי שקבוצה במקום האחרון, היא משחקת בבית שלה, היא רוצה לנצח בכל מחיר, היא שומרת על הבית שלה הבוער. אני חושב שהם שילמו את המחיר הזה של הקשיחות, ובסופו של דבר ניצחנו, וזה חשוב גם לעבור משחקים כאלה.